בתוך הטירוף חשוב שנשים לב. כולנו יודעים עכשיו שממשלת ישראל מעוניינת להפוך את ישראל לדיקטטורה משיחית. בשביל להצליח, ראינו שנתניהו ושותפיו הקיצוניים מוכנים להקריב את הכלכלה, את החברה, הבריאות, מוכנים להקריב את הביטחון ואת חיילי צה"ל. זה לא השתנה וזה לא ישתנה. מה שמנע מהם להצליח, ומה שימנע מהם להצליח גם בעתיד, זה רק אנחנו. הרוב המכריע של הציבור הישראלי שרוצה מדינה יהודית ודמוקרטית על פי ערכי מגילת העצמאות. הרצון והתוכניות של הממשלה לא השתנו. לכן אנחנו ממשיכים במאבק. לא נותנים לאף אחד להרדים אותנו. מוכנים לכל התרחשות. ככה פשוט, בלי דרמות. ממשיכים במאבק עד שנבטיח שישראל תישאר דמוקרטיה.